איך איש ואישה הופכים הורים במיוחד בשבילך. ציטוט משיר של טליה. יש קסם כזה בחן שמרגש במיוחד. כאילו השקע ביד של איתי והשקערורית בכתף של טליה היו שם תמיד, רק חיכו לך אייל שתבוא. ואני מסתכלת בהשתאות השמורה לדברים ראויים על המנגנון העשיר והמופלא הזה של ההורות שלכם. רואה איך כמו בבישול עדין אתם לוקחים זמן של הכנה זהירה, מדוקדקת, זמן של מחשבה שקודמת לפעולה, באורך רוח, בשקט מלא רוח ואהבה, ויוצרים מולנו ממלכה של צבע ושל חיבורים. יש קסם כזה בילד הזה. מה עושה את הסוף? כאילו נולד לתוך ערימה של שמש, לתוך ענן של אור. ואני חושבת את ברית במונחים של בן ברית, שותף למשפחה, לתרבות, לשפה, לאנושות ולאנושיות, אל מה ששלנו, של כל השפע הזה, הוא בסדר שיבחר בו. ואני חושבת על ברית במונחים של ברית עולם, בינינו לביניכם משפחת גרנות ומשפחת רון, ולכולנו רק טוב. הדסה, חריג.